איזה סטודיו, מה אתם אומרים על הדבר הזה, אה? 2018 שנת 2018 הייתה שנה מאוד מעניינת למכשירים חכמים, אבל קשה להגיד שהייתה איזה פריצת דרך גדולה, או שינוי משמעותי במכשירים שהפכו להיות כל כך חשובים בחיים שלנו. מכשירים כמו ה-Note 9 המעולה, או ה-iPhone SRS, קיבלו בעיקר שדרוגים שבקלות היו יכולים לקרות שנה שעברה. המייט 20 פרו של וואוי כן הצליח לחדש, אבל קשה להתעלם מהמחיר הגבוה שלו. מה שמביא אותי למה שכן היה משותף לכל המכשירים המובילים, המחיר עלה. בחלק מהמקרים עלה רק קצת, בחלק מהמקרים בהרבה, ולא מכבר ציינתי שאפל נתנו לגיטימציה לחברות אחרות להעלות את המחירים, והן מצידן קפצו על ההזדמנות בשתי ידיים. אז בזמן שכל היצרניות מבצעות עדכונים קטנים יחסית, אבל דואגות להעלות מחירים כל הזמן, צץ מכשיר אחד בשוק, שאומנם יצא כבר לפני חצי שנה כמעט, אבל עדיין הצליח להציג סטייל חדש, מכשיר חזק, במחיר מצחיק, וכן, אנחנו מדברים על הפוקופון F1 של שיומי. יש כמה דברים חשובים בטלפונים חכמים, ואני אדרג אותם ממה שהכי חשוב לי למה שהכי פחות חשוב לי. אז המעבד הכי חשוב, כי זה בעצם המוח של הטלפון, אנחנו לא רוצים שיהיה לנו טלפון שנתקע, אנחנו רוצים טלפון זריז. הדבר השני שחשוב זה הסוללה כי מה שווה אם הטלפון שלנו הכי מהיר בעולם אם הסוללה שלו נגמרת ולא מחזיקה לנו מספיק זמן? במקום השלישי המצלמה אני בתור צלם זה פיצ'ר שהוא מאוד חשוב לי תוכנת ההפעלה מן הסתם זה הממשק שלנו עם הטלפון מסך נמצא במקום החמישי לאחר מכן רמקולים והדבר האחרון זה העיצוב וכמובן יש את המחיר שהוא חשוב ואולי הכי חשוב מהכל אם המחיר גבוה והמכשיר לא מצליח לסמן וי על כל הפיצ'רים החשובים אז זאת בעיה גדולה ומצד שני כמה שהמחיר יותר נמוך, ככה קל לנו לוותר על הדברים הפחות חשובים. כי מן הסתם, אנחנו משלמים פחות. הדבר הכי חשוב בפוקופון F1 זה המעבד. הוא מגיע עם מעבד סנאמפ דרגון 845, המעבד המוביל של קוואלקום לשנת 2018, והוא נמצא כמעט בכל מכשירי הדגל. נו-9 ו-S9 של סמסונג, בגרסה האמריקאית כמובן, בגוגל פיקסל 3, בוואן פלאס 6 וה-6T, ב-G7 וה-V40 של LG, ונחשו מה? אף אחד מהם לא יורד ממחיר של 2,800 ש"ח, בזמן ההשקה שלו כמובן. כך שהפוקופון הוא מכשיר הביניים היחידי, מתחת ל-1,300-1,500 ש"ח, שמציג את המעבד המוביל בשוק. דבר שאמור לשמח את כל חובבי המוביל גיימינג, שלא רוצים לשלם הרבה מאוד כסף, ועדיין לקבל מכשיר חזק ומהיר. הדבר השני שהפוקו מציג, זה סוללת 4,000 מיליאמפר, והיא עושה עבודה מעולה. מצאתי את עצמי מטעין את הטלפון כל יומיים, שזה מדהים מבחינתי, וזה אמור להיות נורמה בכל מכשיר. והדבר השלישי בחשיבותו, זאת המצלמה. למצלמה יש חשיבות גדולה עבורי, כמעט כמו יכולת להטיל וטו על בחירת המכשיר. עוד לפני שהתחלתי להשתמש בפוקופון, הייתה לי על המצלמה שלו דעה מוקדמת, היא לא הייתה טובה, ואפילו הייתה בינונית, אבל אז קרו שני דברים. הראשון הוא מבחן המצלמות העיוור של MKBHD, שבאופן מדהים הפוקופון הגיע לחצי הגמר. הקישור לסרטון בתיאור, למי שלא יצא לראות, זה מאוד מומלץ, וזה מבוסס על בחירות של מאות אלפי אנשים. והדבר השני שקרה, ההבנה שלי שהמצלמה של הפוקופון צריכה להיות טובה מספיק ולא טובה ביותר, אחרי הכל אנחנו מדברים פה על מכשיר ממש זול. ואכן המצלמה טובה מספיק, אפילו מספיקה בהחלט. נכון, לפעמים ה-HDR מוגזם מדי, ולרוב התמונות בהירות יותר ממה שצריך, וגם יש רעשים פה ושם. אבל, וזה אבל גדול, אפשר בהחלט להוציא תמונות טובות, אפילו תמונות טובות מאוד, וזה כמובן תלוי תאורה. צילומים ביום שמש יפה עם עננים לבנים בתל אביב יצאו ממש מעולה, וממש קשה להגיד שזה מטלפון שעולה רק 1,300 ש"ח. הפוקופון מציג מערך מצלמות כפול, אבל המצלמה השנייה תפקידה רק לעשות את אפקט העומק שדה. לרוב זה לא עובד הכי טוב, לא נפלתי מהתוצאות, אבל שוב, זה מספיק בהחלט. המצלמה הקדמית גם בסדר גמור, שוב, לא יותר מזה, מגיעה עם 20 מגה פיקסל, ובתאורה פחות טובה. היא לא תוציא תוצאות טובות אבל כן הצלחתי לצלם תמונות סבירות שוב בשימוש נכון בתאורה וכל אלה הם הפיצ'רים החשובים בפוקופון והם גם הפיצ'רים שאיתן שיומי קידמו את המכשיר בתוספת לפונקציית הקירור הנוזלי שתכלס זה חרטא ומפה מתחילות הפשרות שאם היינו מדברים על מכשיר ב-2,000 ש"ח ומעלה היו יכולות להיות בעייתיות אבל שוב אנחנו מדברים על מכשיר ב-1,300 ש"ח אז הפשרות מתקבלות על הדעת תוכנת ההפעלה כמעט כמו בכל טלפון של שיומי פחות מועדפת עליי למרות שבשנה האחרונה היא ממש השתפרה, עדיין יש בה יותר מדי אפליקציות והיא לא הכי אלגנטית ונוחה לשימוש. כנ"ל לגבי הלאנצ'ר שנקרא פוקו, שפשוט לא התחברתי אליו, והחלטתי לשים את הנובה לאנצ'ר החביב, ואפשר לומר שהבעיה נפתרה בשנייה. שווה לציין גם שהפוקופון קיבל את העדכון לאנדרואיד פאי כמה ימים אחרי שהפעלתי אותו, וזה בהחלט תענוג שניתן לתפעל את המכשיר ללא כפתורי הבית והחזור. מסך ה-LCD הוא מסך IPS ברזולוציית Full HD+, והוא סביר בהחלט, וזה מספיק. הוא לא מרשים או חד באופן חריג, אבל שוב, פשוט עושה את העבודה. הרמקול התחתון גם הוא סביר, לא חזק מדי ולא הכי איכותי שנשמע, אבל הוא גם עושה את העבודה. אם נחסום את הרמקול התחתון, נוכל לשמוע שגם הפרקסת מנגנת, אבל זה ממש חלש ולא ניתן באמת לקרוא לזה רמקול עם סטרופונים. והעיצוב ואיכות הבנייה גם לא להיט, הנוטש נראה אחד לאחד כמו באייפון 10, ואיתו יש גם סנטר יחסית גדול. גב המכשיר עשוי מפלסטיק, ולמרות שזה מרגיש קצת יותר זול, קשה לי להגיד שזה באמת חיסרון. אני כמעט לא משתמש בטעינה אלחוטית שמחייבת גב זכוכית, אבל זכוכית כמו זכוכית נשברת, ולתקן גב של מכשיר כבר לא פחות יקר מלתקן מסך. סורק טביעת האצבע בגב המכשיר מהיר ונוח לשימוש. ויש לנו מחבר USB-C לטעינה, ואפילו מחבר אוזניות בראש המכשיר. יש לנו גם את האופציה לשני כרטיסי SIM, או את האופציה לכרטיס SIM 1 וכרטיס SD-1 עד 256 ג'יגה. אז לסיכום, אפשר להגיד שהפוקופון הוא לא הטלפון הכי טוב שנוכל לקנות. הוא אפילו לא הטלפון הכי טוב של שיומי שנוכל לקנות. הוא כן המכשיר הכי משתלם שניתן לקנות, וזה כל כך חשוב בימינו, מכשיר חזק. וזול. העובדה שהוא מגיע עם מעבד כל כך חזק כמו של רוב מכשירי הדגל נותנת לו המון נקודות, מעבד שכזה נותן לנו מכשיר חזק וזריז שאמור להחזיק לנו בקלות כמה שנים, הסוללה הגדולה שתיתן לנו המון זמן עבודה, והמצלמה שבהחלט עושה את העבודה, והפשרות הן בהחלט הגיוניות ביחס למחיר. אז בזמן שהחברות הגדולות עושות שדרוגים מינוריים בין שנה לשנה, הפוקופון מציג גישה שונה שאומרת שגם ב-1300 ש"ח פחות או יותר, ניתן לקבל מכשיר מספיק חזק, מספיק טוב ופשוט פרקטי. בעולם שמכשירי הדגל רק עולים יותר ויותר, הפוקופון משחק תפקיד חשוב מאוד, ולכן הוא מכשיר השנה של 2018 עבורי. קשה לי לראות את סמסונג או אפל מורידים מחירים השנה, ואפילו סביר שיעלו. מצד שני, כבר יש שמועות על הפוקופון F2, שאם ימשיך בקו הזה, ואולי יציע קצת יותר כמו עמידות במים, או רמקולים טובים יותר, הוא בהחלט ימשיך להיות רלוונטי ומשתלם ביותר. וזאת בהחלט נישה שהייתה חסרה בשנים האחרונות בשוק המכשירים החכמים. ואני בטוח שחלק מכם אומרים איך אתה נותן את התואר הזה לטלפון כזה בזמן שיש טלפונים כמו אייפון 10S-MAX או נו 9 בחוץ או וואוי פי 20 פרו אין מה לעשות, אני חושב שהגיע הזמן לשים את האור על מכשירים זולים וטובים כי אנחנו פשוט לא יכולים לשלם כל כך הרבה כסף כל הזמן. אז אם אתם מסוג האנשים שלא מוכנים לשלם יותר מ-1,300-1,500 ש"ח על טלפון, היום יש טלפון שבהחלט שווה את המחיר, וזה רק הגיוני, ככל שהזמן עובר אתה קונה יותר טלפונים, וזה נהיה יותר קשה לשלם כל פעם 3,000-4,000 שקל על טלפון חכם. תכתבו לי בתגובות מה דעתכם על הפוקופון F1, ומהו טלפון השנה שלכם לשנת 2018, ומה אתם חושבים על הסטודיו, אה? תראו איזה יופי. מבטיח לכם בקרוב סרטון שמספר לכם מה קורה כאן ואיך... אה... מה עוד יש מכל הכיוונים? תודה רבה שצפיתם, שמח לחזור, שתהיה לכם אחלה שנת 2019, ונתראה בסרטון הבא. ביי!